אני שמה לב שיש לי ימים שאני חיה באמת כאילו במין איזה תשוקה כזאתי לחיים, ואני מרגישה את החיים בכל הגוף שלי. ויש ימים שאני מרגישה שאני כמו איזה רובוט שפשוט מנסה לסמן ויים על כל מיני משימות. ולאחרונה אמרתי לעצמי, באמת מעניין למה בימים כאלה אני ככה, ובימים כאלה אני ככה, וזה גם יכול להיות אפילו תקופות של שבועות, שאני פשוט כמו רובוט, רק מסמנת ויים על משימות, וחדורת מטרה, ורוצה להגיע לאנשהו, ועובדת מאוד קשה, במין תנועה כזאת של רדיפה, ויש פעמים שאני מצליחה להיות במין זרימה כזאת עם החיים, במין תשוקה כזאת עם החיים, ולהישען אחורה, דברים פשוט מסתדרים, והם מגיעים אליי, ובהרבה הרבה יותר קלות, ואני אומרת לעצמי, וואו, התשוקה הזאת לחיים זה דבר כל כך יקר שצריך לשמור עליו. זה כמו מין לפיד כזה של אש שבוער בתוכנו, ויש תקופות שהוא פשוט כבוי. אה, אני אדבר על עצמי, כי אני יודעת להעיד רק על עצמי. אני יודעת להעיד על עצמי שהלפיד שלי, של התשוקה הזאת לחיים, כבוי כשאני מתעסקת בדברים שהם רחוקים ממני, כשאני המון במחשבות שלי, כשאני לא בהווה, כשאני לא חיה את הרגע, כשאני במה היה בעבר או במה יהיה בעתיד, ולא בכרגע, במה מתאפשר כרגע, בלשמוח עם מה שיש לי. ואני זוכרת בתור ילדה שזה משהו שהיה לי בצורה מאוד מאוד טבעית. התשוקה הזאת לחיים, באמת להרגיש שהכל אפשרי, ובא לי לנסות ולטעום, ולהתרגש מחוויות חדשות, ועם הזמן זה הלך ודעך לי. לי זה דעך מהמקום הזה שבאמת כאילו ללכת לבית ספר ולשבת בשולחן ולהקשיב לאנשים אחרים שמספרים לי על החיים בעודם עומדים לפני לוח. כאילו, מה אתם יכולים לספר לי על החיים כשאתם עומדים לפני לוח ליד קיר, כאילו בין 4 קירות? לי, בראש שלי, בחשיבה שלי, בהרגשה שלי, זה לא יסתדר. אבל אני זוכרת שבאיזשהו שלב מסוים אמרתי, טוב, כנראה כאילו זה ככה החיים, ואנשים האלה יודעים יותר טוב ממני, ואנשים האלה יודעים יותר טוב ממני, ואני פשוט כאילו צריכה לזרום איתם, ועם השנים הרגשתי באמת שכאילו אני יותר ויותר ויותר, אני מתרחקת מעצמי ומהתשוקה אותי לחיים, ומהשמחה הטבעית הזאת שיש לי, לחקור, לגלות את העולם, לגלות את עצמי בעולם הזה. ובאמת אחרי כזה תהליך מאוד ארוך של כמה שנים של המון ניסוי וטעייה, אני שמה לב לאחרונה שאני עוד פעם במקום הזה שבו אני יכולה להישען ולהיות בקצב הטבעי שלי, ולתת לעצמי באמת ליהנות מהדברים הכי פשוטים, ולהאמין, להאמין שבאמת אני יכולה לחיות את החיים האלה בתשוקה אמיתית, ולא כמו רובוט שפשוט מסמן ויים על דברים, ולא רק משימות, לא, לחיות בתשוקה, לחיות ברגע, לחיות בשמחה, כמו ילדים שהם פשוט נהנים ומשחקים, ואתם יודעים, אפילו מהדברים היומיומיים האלה שאנחנו עושים, בואו, זה לא סוד שכאילו כל כך הרבה אנשים בדיכאון ואפתיים ומאבדים את השמחה שלהם בחיים. אני מאמינה שזה הכל נובע מזה שאנחנו מתרחקים מעצמנו, מזה שכבר באיזשהו שלב, ואני בטוחה שזה, אין בן אדם, אני לא חושבת שיש בן אדם שנולד, וכשהוא היה קטן, הוא לא חווה איזה משהו שהוא אמר, וואו, וזה משהו שאני אוהבת לעשות. אני אוהבת לרקוד, אני אוהבת לשיר, אני טובה ביצירה, אני אוהבת לדבר מול אנשים. אני לא מאמינה שיש בן אדם שחי את כל החיים האלה ולא התנסה בזה. אבל אני מאמינה שבאיזשהו שלב אה, פשוט נשברנו ונכנענו לחיים. ופשוט אמרנו, אוקיי, בסדר, כאילו בואו פשוט נחיה אותם, נעבוד, נעשה מה שכולם אומרים שצריך לעשות. לי אישית, שוב פעם, אני יכולה לדבר רק על עצמי, אני לא יכולה לחיות את החיים ככה. הם משעממים אותי, הם מעציבים אותי, הם
אין בהם עניין מבחינתי. זה כמו לאכול משהו חסר טעם, זה כמו לראות את כל החיים ופשוט לצפות עליהם מהצד, מאחורי איזשהו כאילו חלון זכוכית כזה, ורק לראות את החיים עוברים, ואני לא חיה, אני לא באמת נוגעת בהם, אני לא מרגישה אותם. אז מבחינתי לא להיות מחוברת למה שאני באמת אוהבת לעשות, זה, זה לכבות את הלפיד הזה של החיים שלי. אם אני חושבת שזה קל, אני חושבת שמצד אחד זה הדבר הכי קל בעולם. הכי קל בעולם זה בשבילנו להיות בזרימה ובקצב הטבעי שלנו, במה שנועדנו לעשות. מצד שני זה הכי קשה כשעובר הרבה זמן ולא התעסקנו בזה ולא עשינו את זה, או לא היינו בסביבת אנשים שאומרים לנו כן זה אפשרי, למה לא? למה לא? יצא לי לפגוש כמה אנשים לאחרונה שהם באמת כולם אמרו לי את אותו משפט, תמצאי את מה שאת אוהבת לעשות, לא תרגישי שעבדת יום אחד בחיים שלך. ואני מסתכלת עליהם ובאותו רגע הם אלה שמספקים את השירות כזה או אחר, לא משנה. ובאמת אני מרגישה שכאילו הם לא עובדים, בעוד שאני כאילו בעבודה ואני כל פעם צריכה לעסוק את עצמי ולהביא אנרגיות חדשות, וזה לא מתחבר, זה פשוט לא מתחבר. וזה כמו קשר שזה לא מתחבר ואת מנסה. אז הפסקתי לנסות ומתחילה באמת לנסות להרגיש את הקצב של החיים, את מה מתאים לי, לראות מה נכנס לי לחיים, איזה הזדמנויות באות, אני מאמינה. כשאני אומרת שאני מאמינה זה לא סתם איזושהי אמונה, זה דברים שאני חווה ביום יום ושוב ושוב אני פשוט שמה לב אליהם. אז אני מאמינה שלכולנו יש הזדמנויות כל הזמן, שבאמת ככה נקרות בדרך שלנו. ואני חושבת שבגלל שאנחנו עסוקים בלהיות רובוטים, אז אנחנו לא שמים לב אליהם. ואני חושבת שככל שנשים יותר לב אליהם, ככה הם יגדלו ויגדלו. אז קודם כל אני מזמינה אתכם לראות איזה הזדמנויות נכנסות לחיים שלכם, ובטח שאני אשמח לשמוע. זה הדבר שאני הכי אוהבת לשמוע. וגם לחשוב עם עצמכם, מה באמת אתם אוהבים לעשות, מה גורם לכם אושר, מה מדליק, מבעיר את הלפיד הזה של התשוקה לחיים, לא רק שמחה, תשוקה, כמו שיש תשוקה בני זוג, ככה, אותה תשוקה כזאתי לחיים. איפה אתם על הספקטרום? אתם יודעים מה עושה לכם את זה? אתם לוקחים חלק פעיל ביצירת החיים האלה? אתם איפה שאני אולי הייתי נמצאת שנים, שזה כל פעם שהייתי מרגישה קצת, לא יודעת, נגיד היה קורה איזשהו משהו, יכולתי להיות באיזשהו, אני מוזיקה זה החיים שלי, אז יכולתי להיות באיזושהי הופעה ופתאום הייתי מרגישה ככה את האנרגיות האלה בכל הגוף שלי, ואז שוב פעם כל המחשבות האלה בראש של לא, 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 איך זה יקרה ואיך זה אפשרי ובלה, ואז הייתי נחבאת עוד הפעם, או שפתאום הייתי חווה את זה במשהו אחר, ובאמת כל הגוף שלי כאילו היה בוער, אבל לא הייתי מסוגלת להכיל את זה, אז אני הייתי מחבאה את זה בתוכי. אז איפה אתם נמצאים במקום הזה? דבר שאני יכולה להגיד שמאוד עוזר לי כל הזמן באמת למצוא את החיבור הזה שוב, זה ממש כאילו תחושה בגוף שלי שמהמצב הזה של רדיפה, מהמצב הזה שאני מרגישה שאני כל הזמן צריכה לרדוף ולהשיג ולהרוויח עוד כסף ולהשיג את הדבר ההוא ולעשות את זה ולעשות את זה, אני מנסה להיכנס למוד שאני פשוט נשענת ואני נותנת לדברים להגיע אליי ואני אני לוקחת חלק פעיל, כן? אני לא מהאנשים שיושבים ועושים ומקווים שמשהו ייכנס לחיים שלהם, לא, אני לוקחת חלק פעיל בכל החלומות שלי, אבל אני יודעת מתי להפסיק, ואני חושבת שפעם לא הייתי יודעת מתי להפסיק. הייתי עובדת מצטן חמה עד צטן שמה, הייתי עובדת מ-7 לפנות בוקר עד 7 בבוקר עד 4 לפנות בוקר, אוקיי? וזה מצב של רדיפה, שהיום אני יכולה לעבוד אפילו לא רבע מזה, ואני יודעת וגם דברים מגיעים אליי בהרבה הרבה הרבה יותר קלות, כי אני לא חושבת שזה באמת הכמות זמן שאת משקיעה, אני חושבת שזה ההוויה, המקום שבו את נמצאת, המוכנות שלך לקבל, האמונה שלך שאפשר לחיות, האמונה שלנו שאפשר לחיות את החיים האלה בדרך אחרת, שאנחנו לא חייבים כל הזמן להיות משועבדים לאנשים אחרים ולקבל סכום זעום תמורת הזמן היקר שלנו. הזמן הזה שלא יחזור שוב, כאילו שאנחנו יכולים לעשות הרבה יותר מזה. יש לנו את כל הכלים,
אין דבר היום שאנחנו לא יכולים להשיג, הכל הוא בהישג יד, הכל מונח בכף היד שלנו. יש לכם את הטלפון שלכם, שזה כמו מחשב קטן, ובמחשב הזה יש את כל המידע על הכל, איך להשיג כל דבר היום, וכל מה שצריך זה רצון, אני אומרת כל מה שצריך, כן, זה הרבה. רצון אז תשוקה, באמת, כאילו, להרגיש את הרגעים האלה, לנסות לזכור בחיים, מתי כן הרגשתם את זה, ולתת לעצמכם להרגיש את זה שוב ושוב ושוב, ולחפש את זה בדברים הקטנים של היום יום, למצוא את ההזדמנויות האלה, להגדיל אותן, וליצור את זה שוב ושוב.